ברוכים הבאים לאולם היכל שלמה, אולם הדרייבין בתל אביב, לקראת פתיחת ההתמודדות בין הפועל תל אביב לבין הפועל חולון. לימונד מנסה על קלייבן, הוא מפתיע את הכדור. הנה חטיבת הכדור של רובינסון, והשניים שלו. כל משחק. זאת הסבירה. לימונד, איזה יופי, איזה יופי, רביב לימונד. פטר גמן, דן שמיר, בוקה ובולקה בקבוצה שלו, רק במזל. הוא רק ב-9-3, ריבאונד סימונס. פועל תל אביב פעמים 4 עבירות קבוצתיות, חולון עם 2. מחטיא את הכדור רובינסון, מאבק על הכדור החוזר שם, בסופו של דבר כדור לבן, אלן מתחת לסל אוסף את זה. הפועל תל אביב יוצאת עם זה קדימה, רובינסון ולימונד מול בוני, יואו! איזה גדול, עם הלוח. נייט רובינסון על המקלה לבד, 8 שניות. הנה עוד זה שוב לריינולדס, חופשי לזריקה, ולפחות סקוטי ריינולדס מתחיל להגיע לעניינים. מתפשר, לא רצה, אבל לא היו לו ברירות, ההתקפה עמדה. הוא עשה את השני, שלומי ארוש עם חדירה יפה. תקופה שחולון עומדת, אז אין ברירות, וקלייבן פשוט לוקח את זה לבד. ראית גם את התסכול שלו, מתקן, הנה, עכשיו הוא ניגש לריינולדס. עכשיו יש שם מתפרעות של אוהדים, ביציע של אוהדי הפועל חולון. 7 שניות בעשירית, הפועל תלוי התקפה, לחולון יש עבירה לתת, רובינסון עכשיו, לוקח את זה מחצי מגרש, בום, בום, בום! והולך אל הספסל של חולון, וככה גומרים מחצית. יש טענה של אחד האוהדים של חולון, ניגש אמר, הנה זה רובינסון יורד, אתם רואים את התמונה הזו, הוא מלעיד שם את העסק. יש גם טענה של אוהדי חולון שיש אוהד של הפועל תל אביב שנתן מכה על אחד השחקנים, לאחד השחקנים של חולון. אתם רואים את התמונה, ככה זה התחיל, ככה זה התחיל, אתם רואים את התמונות, ככה זה התחיל. זה יציע אוהדי הפועל תל אביב, הנה הכיסאות שנדלשים, הנה גם דגלים שנזרקים, ראיתם שם גם את המוט הזה של אחד הדגלים, וכאן המשטרה עולה. אז יהיו שיגידו אולי באלימות, אבל המשטרה עולה, כי אחרי התפרעות כזאת צריך לעלות ליציע. לוקח את זה אל הסל, הוא מסיים את זה יפה. אז אולי החילוף עכשיו צריך להיות עם שרון אברהמי, שישב דקה, יחשוב על מה שקורה כאן ויחזור בגרסה רגועה יותר. רובינסון, נאור מנסה מרחוק, זה מבוגר אחראי. מתפשר על זריקה, לא היה חייב לקחת את הזריקה, לא תקלה איבר נכה להחקות שנייה ונשאר עם רוטברד באחד על אחד. שוב, רוברט רוטברד הוא האיש ברבע הזה. ארוש ריינולדס מנסה עוד שלשה, עכשיו זה נכנס לו. חולון מתעקשת על השלשות, מאבד את הכדור, רביב לימונד בהתקפה, ריינולדס בצד השני, עוד 2, פסק מן אברהמי. חולון ביתרון 5, הסגולים חוגגים ביציע. לידיים הלא נכונות, מתן נאור מצליח לחטוף את הכדור הזה, רובינסון, שוב סימונס שולח את זה, לימונד שלשה, בום! 5-0 ריצה של הפועל תל אביב. עדיין לימונד, תקוע, 6 שניות לזרוק, והוא מתן נאור. רוטברד שם מתחת לסל, מצליח לעשות את השתיים שלו. 58 השניות האחרונות, סימונס נכנס, יוקנשטיין. אשדוד מחר בהרצליה, במשחק שינהל את המחזור. כוח השיטור מגיע, כבר נפרס כאן ביציעים, מגיע ליציע של אוהדי הפועל תל אביב לקראת סיום המשחק. 8 שניות אחרונות, גונוביץ' נשאיר את הכדור הזה, קלייבון, 2 שניות אחרונות, שנייה אחרונה, כדור הזה בחוץ, הפועל תל אביב מכניעה את חולון, 90-85, חולון בצרות גדולות, הקריסה נמשכת, ודן שמיר צריך לחשוב מאיפה הוא מביא ניצחונות, מאיפה הוא מביא נקודות, ואיך הוא יציל את הספינה הטובה הזאת.